לא, טוב, התחלנו, אתם יכולים להגיד לא נעמה? מה אני? קוראים לה אמא את פריה? איך? מה? אמרתי שעם הילד? נועה. אמרתי עם הילד. האמא את פריה. יותר מאשר אחת. עם ילד, אבל האמא את פריה מהקורס הזה. אין לי ילד. טוב, אנחנו בשבוע השני שאנחנו עוסקים בסטטיסטיקה. שבוע שעבר דיברנו, הסתכלנו על התפלגות חד-ממדית ודו-ממדית, וחישבנו ממוצעים, חישבנו סטיית תקן, חישבנו מקדם מטעם, נצפה, כן, כזכור אנחנו עוסקים בנתוני מדידה, אז הכל עכשיו זה נצפה, כשתזכרו תמיד שיש לכם בעצם, כן, בעצם כשאתם, אני יודע את זה אחר כך במטלב, כשאתם עושים מדידה, אולי נראה את זה עכשיו על הלוח, כשאתם עושים מדידה, אז אתם בעצם דוגמים מתוך התפלגות אמיתית שקיימת בטבע. אז סתם נניח, כרגיל, נניח שיש מטעם בין טמפרטורה לבין הערה של כוכבים, ונניח שהמטעם בטבע הוא נראה, או שיש איזושהי התפלגות שהיא נראית כזאת, בסדר? יש גם כוכבים שבולעים או שיהיה. וכשאתם עושים מדידה, אתם לוקחים בעצם מדגם, כן, 1,000 כוכבים, ואתם מודדים את הפרמטרים, אז אתם אוספים פה נקודות. כן? כמובן שיהיה פה יותר, עוד יותר. אתמול בדיוק הראיתי מדגם כזה לסטודנטים שלי באסטרונומיה של מיליארד כוכבים. כן, מדגם הכי גדול שיש לנו עכשיו נקרא גאיה, מי שרוצה לקרוא על זה, זה חללית של תחום החלל האירופי, שאוספת, מודדת מיליארד כוכבים, אז הוא הספיק בגלקסיה שלנו. אז בעצם מה שיש לכם זה את הנקודות, אין לכם את המציאות האמיתית בטבע, כן? הטבע לא מספר לכם לעולם, הוא גם לעולם לא יספר לכם, גם כמה שתבקשו, מה יש בטבע, אבל אתם רוצים לקבל עבור המשתנים האמיתיים, למשל על התוחלת של הטמפרטורה והתוחלת של ההערה, אתם רוצים לקבל איזשהו אומדן מתוך התצפיות. עכשיו האומדן הוא בשאיפה, הוא יהיה ליד, כן? אז ליד יהיה לכם איזשהו אומדן, מיו של T, ואיפשהו פה יהיה לכם את הממוצע, את האומדן מיו של L, וראינו שיש כל מיני אומדנים, כן? יש סוגים שונים של אומדנים, יש את הממוצע, איך סימנו אותם? אוקיי, בואו נכתוב פשוט בשמות במטלב, יש את הממוצע, מין, יש את החציון, מידיאן, הזכרנו ממש במילה, ואני חושב שיוסי גם הזכיר יש את המוד, שזה הערך המסתבר ביותר, ופה יש לכם את סטיית התקן, Standard Deviation ומין Absolute Deviation, ואם אני רוצה עכשיו לדעת את מקדם המתאם, אז יש לנו את רואו, כן, וראינו שיש, סליחה, כן, רואו זה מקדם, כן, אני רוצה את האומדן של מקדם המתאם, שהוא יהיה R של פירסון ו-R של ספירמן, מקדם מטעם של פירסון, מקדם מטעם של ספירמן, שאמרנו שאלה למשל, כן, אלה, המידיאן עמד ומקדם מטעם של ספירמן, אלה מדדים עמידים, כן, מדדים עמידים, כן, נועה גם מצטרפה, אז היום אני רוצה להמשיך עם הקו הזה, אבל אני רוצה להכניס קונספט מאוד מאוד חשוב, שנקרא מבחן סטטיסטי, או אם תרצו מבחן מובהקות. והדוגמה הראשונה שאני אשתמש בה היום, זה הדוגמה של מקדם המתאם.
באופן כללי, כן, באופן כללי זה תחת בדיקת השערות. באופן כללי מבחן סטטיסטי זה מבחן שהוא נופל תחת הכותרת היותר רחבה של בדיקת השערות, וכשיש לכם מדגם, כל מדגם של כל משתנה מקרי כלשהו, או חד-ממדי או רב-ממדי, בדרך כלל כולל גם מדידות של ניסוי, כן? ואנחנו נגיע למדידות של ניסוי פיזיקלי. בדרך כלל אתם תפעלו לפי האלגוריתם הבא, בדרך אגב זה כתוב בנומריקל רסיפיס, ואני מציע להתחיל לקרוא את הנומריקל רסיפיס, את הפרקים שהעליתי לכם למודל, 6.14, 14 ו-15, והאלגוריתם הבא הוא בהינתן נתוני מדידה, שנתוני מדידה זה מדגם מקרי מתוך התפלגות כלשהי, זה השחורים האלה, אני דגמתי, אין פרטים מתוך איזושהי התפלגות שאני לא יודע את ההתפלגות האמיתית. דבר ראשון שנעשה זה נפעיל נוסחה כלשהי על הנתונים על מנת לחשב סטטיסטיקה שלהם. סטטיסטיקה זה לא רק מקצוע, זה גם בעצם שם משפחה למשתנים מקריים על התפלגויות, והיום אנחנו נכיר כמה כאלה, בסדר? עכשיו הסטטיסטיקה, כן, אז אולי נכתוב עכשיו דוגמאות, למשל, אבל אחר כך, כרגע זה בלי ההתפלגויות, תכף יגיעו התפלגויות, למשל, אולי כבר פגשתם את סטטיסטיקת חי בריבוע, פגשתם? בהתאמה של נתונים למדידות, מודל לנתונים, עוד לא? מעבדה? לא? אז נפגוש. יש סטטיסטיקות T, F, אוקיי, וכולי. האמת שגם אלה סטטיסטיקות, בסדר? גם מקדמי המטעם הם סטטיסטיקות. RSP, RS, אוקיי? איזה שהן סטטיסטיקות. כרגע אלה עוד לא אומרים לכם הרבה, היום אנחנו נכיר את שני אלה, את חי בריבוע ואת T, את שני אלה אתם כבר מכירים. אז בואו נתחיל מהדוגמה הזאת, כדי שיהיה לכם משהו להחזיק בראש, נתחיל מהדוגמה הזאת. יש לכם, קיבלתם סט נתונים דו-ממדי, אנחנו נעשה ניסוי כזה, ושאלתם את מקדמי המטעם פירסון וספירמן. כן? עכשיו, קיבלתם איזשהו מספר, כשאתם מקבלים מדגם, בין אם יש פה קורלציה ובין אם לא, בין אם המשתנים האלה מתואמים ובין אם לא, כשתחשבו את הקורלציה, אתם תקבלו איזשהו מספר בין מינוס 1 ל-1. אתם לעולם תקבלו איזשהו מספר בין מינוס 1 ל-1. עכשיו, יכול להיות שהמספר עוד בערך מוקלט יהיה די קרוב ל-0, יכול להיות שהוא יהיה 0.3, 0.1. אז מקבלים מקדם מטעם 0.1, ואז השאלה הבאה שצריך לשאול, אוקיי, אז קיבלתי 0.1, האם יש מטעם או אין מטעם? ואם קיבלתי 0.5, ואם קיבלתי 0.9, כן, מאוד קרוב ל-1, האם יש מטעם או אין מטעם? המספר עצמו, הערך של הסטטיסטיקה, לא אומר לכם כלום על ההסתברות שיש מטעם. כדי לחשב את ההסתברות צריך לעשות עוד צעד אחד. כן, אז חישבתם את הסטטיסטיקה. השלב הבא, בהנחה שאנחנו יודעים את ההתפלגות, כן, התפלגות ל-PDF של הסטטיסטיקה,
הסטטיסטיקה שחישבנו, בהנחה שאנחנו יודעים איך זה מתפלג, אנחנו יודעים שמקדם המטען, הטווח שלו, טווח האורכים שהוא יכול לקבל זה בין מינוס 1 ל-1, אבל איך הוא מתפלג בטווח הזה? או האם הוא מתפלג אחיד, האם הוא מתפלג נורמלי? זה בטח תלוי איכשהו בנתוני המדידה, נכון? אז אנחנו נראה איך זה מתפלג. בהנחה שאנחנו יודעים את ההתפלגות של הסטטיסטיקה שחישבנו, עבור מודל האפס, ופה צריך לכתוב בסוגריים מה זה מודל האפס, באנגלית זה נקרא null model. מודל האפס זה המודל הכי בסיסי, הכי פשוט. למשל, בהקשר של מתאם, מודל האפס יגיד אין מתאם. כן? אז למשל, עבור מקדם המתאם, מודל האפס הוא RT שווה ל-RS שווה ל-0. קרי, אין מתאם. זה נקודה מאוד חשובה והיא קצת עדינה. כשאתם עושים בדיקת השערות, סטטיסטיקה, הדבר היחיד שהיא יודעת לעשות זה להשוות הסתברויות, או אם תרצו לקחת יחסים בין הסתברויות. היא לא יודעת להגיד לכם באופן מוחלט, כן, מה ההסתברות לקבל תחיל בריבוע מסוים. היא יודעת להגיד לכם מה ההסתברות לקבל ערך מסוים תחת הנחה כלשהי. אתם יכולים להכניס איזושהי הנחה. אז תמיד כשאנחנו נעשה מבחנים סטטיסטיים, נעשה בדיקת השערות, תמיד דבר ראשון שאנחנו צריכים להפריך ביד זה מודל האפס. מה מודל האפס? מהו ה-null model? אז בהקשר של מקדם המתאם, שוב, כדי שיהיה לכם משהו מוחשי להחזיק ביד, בהקשר של מקדם המתאם, השערת האפס היא שאין מתאם, אוקיי? שזה התפלגות אקראית ללא מתאם, גם אם היא דו-ממדית. אין קשר ואין מתאם בין טמפרטורה לקרינה של כוכבים. אוקיי, בסדר. אז בהנחה שאנחנו יודעים את ההתפלגות של הסטטיסטיקה, אנחנו צריכים לדעת איך הסטטיסטיקה עצמה מתפלגת, ותכף אני אראה כמה התפלגויות. נחשב את ההסתברות לקבל את הערך שקיבלנו בסעיף הקודם. ההסתברות הזאת, יש לה שם מאוד חשוב, נקראת p-value. p probability value. אז עוד פעם אני חוזר על האלגוריתם, אני מחשב איזושהי סטטיסטיקה, למשל מקדם מטעם, אוקיי, על הנתונים, חישבתי מקדם מטעם, יש לי מקדם מטעם, הראיתי לכם שבוע שעבר את הנוסחה למקדם המטעם, ועכשיו אני מחשב עוד דבר אחד, אני מניח שאני יודע איך מקדם המטעם מתפלג, ועכשיו אני מחשב את ההסתברות לקבל את מקדם המטעם שקיבלתי. סליחה, לא סיימתי את המשפט, אני מחשב את ההסתברות של לקבל את מקדם המטעם שקיבלתי תחת הנחת האפס. כלומר, מהתפלגות אקראית, כן? אז בואו נניח שאנחנו לוקחים שני התפלגויות נורמליות שהן לא מתואמות, כן? אנחנו נעשה את הניסוי הזה במטה, שהן לא מתואמות, מקדם המטעם הוא 0, כן? ממש 0, סתם, גבהים של אנשים, וגבהים של אנשים באמריקה, והכנסה של 1,000 גבהים של אנשים באמריקה, והכנסה של 1,000 אנשים גבהים באפריקה. בדולרים, אוקיי? בסדר, שני משתנים שבוודאות אין להם שום קשר, כן? זה אנשים שונים. אז בוודאות שלא צריך שום מתאם ביניהם, אבל תמיד כשאני חושב אני אקבל איזשהו מתאם, כן? אני אקבל איזשהו מספר, אז אני רוצה לחשב מה ההסתברות לקבל את המספר שקיבלתי בסעיף 1 בהנחה שאין מתאם, בהנחת האפס.
עכשיו, אם ההנחת אפס נכונה, אם באמת אין מתאם, אז מה תהיה ההסתברות? סדר גודל? קטנה, גדולה? זה הסתברות קטנה. אוקיי, לא, אם היא נכונה. אם הנחת האפס נכונה. אם הנחת האפס נכונה, אז ההסתברות, כמו שאתה אומר, דברים שאין איתם, אני סתם הסתברות תהיה קטנה. לא? אני יודע שזה מבלבל. רגע. אז עוד פעם. אז נשאלת השאלה הנכונה לתשובה שלנו. זה אולי יעזור. אם יש מתאם, אוקיי, כמו למשל באמת יש מתאם בין טמפרטורות להארה של כוכבים לפחות על מה שאנחנו קוראים לו הסדרה הראשית, אז לקבל באופן אקראי מתאם מהתפלגות אקראית שאין בה מתאם, היא באמת הסתברות קטנה. אוקיי? אז אני ארשום פה את זה. אם הערך של p-value קטן מספיק, אני שם את זה בקורס, תכף נגיד על זה איזושהי מילה, ניתן להסיק שהנחת האפס מופרכת. או תרצו, ניתן להפריך את הנחת האפס. כן, הנחת האפס במקרה של מתאם אמרה אין מתאם. אם ה-p-value מספיק קטן, אני יכול להפריך את ההנחה הזאת ולאמץ את ההנחה שיש מתאם. כן? אז שוב, כדי שיהיה לכם איזושהי דוגמה, למשל בהקשר של מקדם המתאם, עבור נגיד p-value, עכשיו קטן ממה זה עניין של טעם, בוא ניקח מסדר גודל של 0.1, כן, אז עבור p-value קטן מ-0.1, נאמר שבהסתברות של 0.9 יש מתאם. סליחה, לא קטן, בוא ניקח בערך שווה, בסדר? אז מה הכוונה? אם קיבלתי p-value של 0.9 עבור הערך שהשארתי בסעיף הראשון, שעוד לא אמרתי לכם, היום אני אראה לכם, אני אגיד ההסתברות שיש מתאם הוא 0.9, זאת אומרת ההסתברות לקבל את המספר שקיבלתי ממדגם אקראי שאין פה מתאם היא מספיק קטנה. ככל ש-p-value יהיה יותר קטן, ההסתברות להפריך את מודל האפס תהיה יותר גדולה. אם תרצו אפשר להגיד שההסתברות להפריך את מודל האפס היא 1 פחות ה-p-value. כן, זה לא מבלבלת, אני יודע. עוד פעם. אחרי שמתרגלים את זה כמה פעמים, אז מתרגלים לטרמינולוגיה. הצרה עם סטטיסטיקה שאני לא יכול להוכיח איתה שום דבר. אני לא יכול להוכיח טענה. אבל אני יכול לחשב את ההסתברות שהטענה מופרכת. אז אני יכול בעצם להפריך את הטענה בהסתברות כלשהי. אז הדבר היחיד, שוב אני אחזור אותה, הדבר היחיד שאני יכול לחשב בסטטיסטיקה, בכלל בנתוני מדידה עם מדידות, זה לחשב את ההסתברות שטענה כלשהי מופרכת. כשאני מתאים קו ישר לנתונים, אני לא יכול להוכיח שהמודל הוא הקו הישר, אבל אני יכול להפריך את המודל, למשל, שהמודל המתאים הוא פרבולה, כן? כן, נצייר למשל איפשהו פה, כן? מה איזה קטנוניות זה להגיד את זה? כשאתה מתאים קו לנתונים, זה משהו להגיד שאתה לא יכול להגיד את זה בוודאות. זה נקודה עדינה אבל מאוד מאוד חשובה, כן? פילוסופית זה בעצם הדבר היחיד שאנחנו יכולים להגיד על הטבע, אנחנו לא יכולים להגיד איך הטבע מתנהג, אנחנו יכולים להגיד איך הוא לא מתנהג.
וגם את זה רק בהסתברות כלשהי. אז כשאני מקבל נתונים כאלה, נתוני מסלול למשל, כן, על הטוש הזה, אז בהסתברות גבוהה אני יכול להפריך את המודל הזה, כן? ובטח אם אני אשווה אותו למודל הזה, כן? אז כשאני אצא מהשערת האפס, למשל, השערת האפס שלי תהיה שהמודל הוא קו ישר, ואז אני אחשב איזושהי סטטיסטיקה שמשווה את המודל הפרבולי למודל הקו הישר. והסטטיסטיקה הזאת דרך אגב נקראת סטטיסטיקת F, מבחן F, אנחנו נלמד אותו בהמשך, בשבוע האחרון של הקורס, שנעשה התאמה של מודלים ליניאריים כמו פרבולות וכדומה. אז אני יכול לחשב את ההסתברות להפריך את הקו הישר, וההסתברות הזאת במקרה הזה שתיארתי יכולה להיות די גבוהה. כן? אני יכול להגיד בהסתברות של, כמו שזה נראה לי כאן, בהסתברות של 99% או אפילו יותר, אני יכול להפריך את הקו הישר. זה לא אומר שהוכחתי שהמודל של הפרבולה הוא הנכון, פיזיקלי. אני רק הוכחתי שהוא מתאים, לא שהוא נכון, כן? אבל יכול להיות שהמודל של הפרבולה יהיה משתתף, כאילו, אם אתה ממש תקסיון כמו הפתים, ובכל זאת הוא יהיה נכון? אוקיי, כדי להפריך אותו, א' יכול להיות, בוודאי, כן? אתן לך דוגמה, קלאסית מפיזיקה. עד איינשטיין, כל הניסויים שעשו על דינמיקה, הראו שהמודל של ניוטון מתאים יפה מאוד. כמה בעיות שם, כן, עם ניסוי מייקלס, אנחנו בסדר, יש איזו בעיה קטנה, אנחנו כבר נמצא את הבעיה בניסוי. ואז בא איינשטיין אמר, לא, תקשיב, המודל של ניוטון הוא לא מתאים, ויש מצבים, ספציפית במהירויות יחסותיות, הוא לא מתאים, לא מתאר נכון את המציאות. צריך לשנות את המודל. אז רגע, מה שאפשר לעשות זה לקחת את שני המודלים עבור נתוני מדידה מסוימים, ולבחון אותם. לבחון את איינשטיין מול ניוטון. והיום יש לנו כבר מספיק נתונים במהירויות יחסותיות, במאיצים וזה, אנחנו יודעים להפריך את ניוטון בקלי קלות. עכשיו, האם זה אומר שהמודל של איינשטיין נכון? לא, זה אומר שהוא מודל טוב, זה אומר שהוא מודל מתאים לתצפיות שיש לנו. אם מישהו מחר יבוא וייתן לי תצפיות יותר קיצוניות שבהן גם הוא לא מתאים יותר, כן? אפשר לסכם את הכל בזה שאתה אומר, אני יוצא מנקודת ההנחה ואז בודק את ההנחה הזאת? נכון, נכון. הדבר היחיד שאני יכול לעשות עם נתוני מדידה זה לבדוק השערות. יש לי מודל, אני יכול לבדוק היום מודל מתאים. אני לא יכול להוכיח שהמודל מתאים, אוקיי? אבל אני יכול להפריך מודלים אחרים בהשוואה למודל הזה. אוקיי? אז אם המודל הזה הוא יהיה המודל הכי מתאים מכל מודל אחר שתביא לי, אז אני אאמץ אותו בשמחה, כי הוא מתאר בצורה טובה את המציאות. יש לו predictive power, יש לו יכולת תחזית, הוא יודע להגיד לי, גם בהינתן הסט מדידות הזה, הוא יכול גם להגיד לי איפה אני מצפה למצוא את הטוש אם הייתי מצלם אותו גם כאן, ברגע הזה, או גם כאן, בצורה הרבה יותר טובה מאשר המודל הזה, כן, דברים שהתחזית הזאת היא כנראה הרבה יותר טובה מהתחזית הזאת. אם אני אלך ואני אבדוק, אני באמת כנראה אמצא אותו איפשהו בסביבה של הנקודה הזאת. בסדר? אז זה מה שאני יודע לעשות בסטטיסטיקה. ובאופן כללי, מכאן עד סוף הקורס, אנחנו נפעל לפי האלגוריתם הזה. אנחנו ניקח נתוני מדידה, נחשב איזושהי סטטיסטיקה, ולכל מקרה מתאימה הסטטיסטיקה שלו. אנחנו נתחיל היום ממקדם המיטה, אבל אנחנו לא נעצור כאן, וזה מאוד חשוב, זו טעות קלאסית שהרבה מאוד מדענים, גם כאלה שהם פרופסורים, עושים, הם מחשבים את הסטטיסטיקה ועוצרים שם. קיבלתי מקדם מיטם של 0.7, בטח יש פה מיטם, רגע. אבל אולי יש לך רק 3 נקודות, אז במקרה נראה שיש לך מיטם, אבל זה לא מדגם מספיק גדול. לכן חשוב ללכת ולעשות את שני הצעדים הבאים. קודם כל לחשב את ה-p-value של מקדם מיטם ביחס, למשל, להנחת האפס, צריך להגיד ביחס איזה הנחת האפס עושים, הנחת האפס שאין איתם,
וגם צריך להגיד, אוקיי, מהו ה-critical p-value? מהו הערך p-value מספיק קטן כדי להפריך את הנחת האפס? אוקיי? אז היה מקובל במדע לקחת 0.05, כלומר 1 ל-20. היום כבר דורשים בדרך כלל כדי להראות מובהקות סטטיסטית, statistical significance, מובהקות זה significance. היום כבר דורשים p-value עוד יותר קטן של 1 ל-100, של 1%, כדי להפריך את מודל האפס, פשוט כי לא רוצים יותר מדי ג'אנק, כן? ותראו, לפעמים הסטטיסטיקה הזאת שווה פרס נובל. אחד מפרסי נובל האחרונים, למשל, כמעט כל פרס נובל הוא תמיד נופל על איזשהו, זה תמיד המבחנים שעל הקצה. כן, אז אחד מפרסי נובל בעשור האחרון, אני חושב שעדיין בעשור האחרון, זה חלקיק ה-Higgs. כן, יש פה גם פוסט, אני חושב שבמסדרון של חלקיק. אז אנשים בנו מאיץ חלקיקים בהשקעה של מיליארדים, ובסוף, אוקיי, אז נמצא חלקיק ה-Higgs או לא נמצא חלקיק ה-Higgs? צריך לעשות איזושהי סטטיסטיקה. אז עשו איזושהי סטטיסטיקה, והייתה שם איזושהי התפלגות. אגב, היה מדען ישראלי בשם אילן גרוס שהיה מעורב בסטטיסטיקה הזאת. בחשבונות הסטטיסטיים, הם חשבונות מאוד מורכבים, פרופסור ממכון ויצמן. בסוף הייתה איזושהי התפלגות של אנרגיה, כן, ב-PDF, ובעיקרון יש שם, הרקע הוא כזה אקספוננציאלי, זה התפלגות אקספוננציאלית, אבל התחזית הייתה שבערך כלשהו, ערך אנרגיה כלשהו שמתאים להיגס, יהיה עודף. כן, כי יש הרבה חלקיקים ומתפלגים אקספוננציאלית, ההתפלגות אנרגיה שם אקספוננציאלית, אבל פה, איפשהו, ודרך אגב הם לא ידעו איפה זה יהיה, איפשהו יהיה בנק, יהיה עודף חלקיקים. ואכן אחרי הרבה מדידות והשקעה של מיליארדים וכמה שנים, אלפי אנשים שעבדו עשרות אלפי שעות, אז עשרות מיליוני שעות אדם, הם התחילו לראות איזשהו באמפ. אבל האם הבאמפ הזה מובהק סטטיסטית? האם העובדה שאני רואה באמפ איפשהו, האם אני יכול להפריך את מודל האפס שהוא ההתפלגות האקספוננציאלית הפשוטה? אז זה לא באופן מיידי, אבל ככל שאני עושה יותר מדידות, וככל שהבאמפ נהיה יותר גבוה ביחס לרקע, אז אפשר להפריך, כן? וזה חלק מהסטטיסטיקה. אז הם חיכו, כשהם הגיעו ל4 סיגמה, משהו כזה, מכיוון שהטענה שלהם הייתה טענה מאוד קיצונית, אז אפילו 4 סיגמה הם עוד לא פרסמו, ו5 סיגמה הם כבר פרסמו. כן, 5 סיגמה, אתם זוכרים 3 סיגמה, בדרך כלל ה-p-value מחושב על ידי, תכף אני אראה איך עושים את זה, הוא מחושב על ידי ההסתברות להיות בזנב של ההתפלגות. אוקיי? לא באמצע, אלא דווקא בזנב. אז ככל שאתם הולכים יותר רחוק בזנב, יותר קשה, ההסתברות יותר קטנה. אז כשהם הגיעו ל5 סיגמה הם פרסמו, וכשהוכרז הנובל הם כבר היו ב7 סיגמה. אז 7 סיגמה, אני לא יודע, זה 10 במינוס 12 או משהו כזה, ההסתברות של השערת האפס, שאין פה שום חלקיק X, שזה סתם רגע, רחוק המספרים גדולים, רחוק המספרים גדולים, כשנותנים את זה, כמו שאמרת, מאות מיליוני שעות, זה כבר חזרתיות. נכון, כן, אבל הניסוי של ב-LHC, ב-Large Hadron Collider, יש שם מיליארדים על גבי מיליארדים של חלקיקים, אבל ה-Higgs הוא מאוד נדיר. אז מתוכם רק אחד אני לא יודע כמה מיליארדים הוא Higgs. אז אני לא יודע בדיוק את הפרטים של הסטטיסטיקה, זה עמוק לתוך פיזיקת חלקיקים, שזה לא התחום שלי, אבל אני לא יודע כמה חלקיקי Higgs, לא יודע להגיד לך כמה חלקיקי Higgs היה להם ביד, כמה מדידות של Higgs היה להם ביד כשהם פרסמו, איכשהו יש את הלכתי לשמוע את ההרצאה של אילן גרוס, להגיד לך שהבנתי את כל מה שהוא אמר, רחוק מזה. בסדר. אז בואו נראה כמה התפלגויות, ואחרי שנראה את התפלגויות, נראה ספציפית את חיבר ריבוע ואת T.
או אולי בסדר הפוך, כל אלמנט T ו-T בריבוע, כי ההתפלגות של T קשורה ליכולת לחשב P-value של מקדם איתם, ואחרי שנראה את ההתפלגויות, אז נראה איך באמת מחשבים את ה-P-value של מקדם המיטה, ואתם גם, השבוע אין תמכית, אבל כן. מודל אפס, זה חייב להיות רק למקדם המיטה? לא, ממש לא. מודל האפס, כל פעם שאתה רוצה לבדוק השערה, אתה חייב שיהיה לך מודל אפס. אז נגיד, מה שמחקתי, אוקיי, נגיד כאן ב-Higgs, מודל האפס הוא N-Higgs. קיבלת את ההתפלגות הסגולה, ההתפלגות הנמדדת, פשוט מרעש אקראי. מרעש אקראי שאין בו שום חלקיק מיוחד באנרגיה כלשהי. אוקיי? וספציפית שם, באמת, מודל האפס הוא התפלגות אקספוננציאלית של אנרגיית החלקיקים. וזאת לא התפלגות אקספוננציאלית שיש לך במק כזה, זה התפלגות אקספוננציאלית, בעצם שתי התפלגויות שונות, כן? זה התפלגות אקספוננציאלית של שאר החלקיקים, ועוד אולי איזושהי התפלגות נורמלית פה של ההיגס. אוקיי? שמה שאתה רואה זה הסכום שלהם. טוב, אני חושב שלא צריך למחוק את זה, כי אני רק רוצה להוריד את הלוח. אז בואו נראה כמה התפלגויות. בעצם נעשה קריאה מודרכת בספר. לאט לאט. אוקיי, אז פרק 6.14 בנומריקל רסיפיס מראה לכם כמה התפלגויות סטטיסטיות, התפלגויות חשובות בסטטיסטיקה, ונתחיל, כמובן שהוא מתחיל מההתפלגות הנורמלית, כן? אז התפלגות הנורמלית כבר הכרנו אותה, אם X הוא משתנה מקרי שנפגע מתוך התפלגות נורמלית, אז אתם רואים את הזמן שלי, אז אנחנו נאמר ש-X מתפלג, בין הקליקה הזאת זה מתפלג נורמלית, עם תוחלת מיו וסטיית תקן סיגמה. ה-PDF, הפונקציית ההתפלגות נראית כך, רשמתי לכם אותה, אני חושב, לפני שבועיים, כזה, וה-CDF, אוקיי, ה-CDF, אמרתי שאוקיי, לא ניתן, אין לה נוסחה אנליטית, יש נוסחה נומרית שנקראת error function, כי זו פונקציה שנעזרים בה לחישוב שגיאות, ה-CDF זה פשוט האינטגרל על ה-PDF ממינוס אינסוף עד X, אוקיי? זאת ההתפלגות הנורמלית, וה-inverse CDF זה מה שקראנו לו ערכי חלוקה. מהו ה-X? שההסתברות להיות קטן ממנו היא P. אוקיי, אז זה הדבר הזה. והנה הגרף של ההתפלגות הנורמלית ועוד כמה מהם. ואמרתי לכם, אני חושב כבר לפני שבועיים, שהבעיה בהתפלגות הנורמלית זה זה הקו הרציף הזה, אוקיי? זאת ההתפלגות הנורמלית סטנדרטית. רגע. או שאפשר להקטין קצת. אוקיי, אז כל ההתפלגויות האלה הן התפלגויות סטנדרטיות, שהתוחלת שלהן היא 0, עם כל היחסים האלה כאן, וסטיית התקן היא 1, או הווריאנס גם הוא 1. יש ספרים שכותבים עם מיו וסיגמה בריבוע, יש ספרים שכותבים מיו וסיגמה, צריך לשים לב במיוחד אם אתם משתמשים לא בספר אלא בקוד, אתם קוראים לקוד של מטלב, אז תראו האם הוא מבקש את הווריאנס או את סטיית התקן. אני חושב שמטלב מבקש את סטיית התקן, את הסיגמה. אז זאת ההתפלגות, הקו הרציף כאן, זאת ההתפלגות הנורמלית סטנדרטית. ואתם זוכרים שאמרתי שאחת הבעיות, ההתפלגות הנורמלית של גאוס היא התפלגות מצוינת לחישוב שגיאות במקרים נורמליים, אבל אחת הבעיות איתה זה שהיא נופלת חזק מדי בקצוות. איך ההתפלגות הנורמלית יורדת בקצוות? אקספוננציאלית. יפה. ההתפלגות הנורמלית בקצוות יורדת אקספוננציאלית. ואתם זוכרים שאמרתי לכם שההסתברות להיות מחוץ ל3 סיגמה, כלומר מ3 סיגמה ואילך, היא 0.3%. 3 סטיות תקן.
המציאות של מדידות היא בדרך כלל לא כזאת קיצונית. זאת אומרת, כן, יש הסתברות קצת, בדרך כלל הסתברות קצת יותר גדולה, להיות רחוק יותר מהקצה. זאת אומרת, אז אנשים חיפשו, ביניהם גם קושי, חיפשו פונקציה שגם כן ניתן לתאר באמצעותה שגיאות מדידה, אבל שהיא לא תיפול כל כך מהר בקצוות. אז מה שקושי הציע זה פונקציה שגם כן יש לה, היא תהיה סימטרית, תהיה לה תוחלת באפס עבור המשתנה המתוקנן, אבל בקצוות היא תיפול כמו 1 חלקי n, ולא כמו אקספוננט. אז זה הקו המקווקו. בואו נראה את התפלגות קושי. אז גם אם x מתפלג קושי מיו סיגמה, אז זאת תהיה ה-PDF, אוקיי? ואפשר לראות רגע, סליחה, לא כמו 1 חלקי n, 1 חלקי n בריבוע. אם זה היה 1 חלקי n, אז זאת פונקציה לא אינטגרבילית, כן? והאינטגרל חייב להיות שווה ל1 כדי שזאת תהיה פונקציית התפלגות. אז זה נופל כמו 1 חלקי x בריבוע. אוקיי, אז at infinity it goes as x, בואו נגיד x חיובי, x במינוס 2, כן? אפשר לראות את זה מכאן. אוקיי? אוקיי, וכמובן שיש לה את ה-CDF שלה, במקרה בכמובן שזאת פונקציה פשוטה, אז ה-CDF שלה אפילו אפשר לחשב אותו באופן אנליטי, זה חצי פלוס 1 חלקי פאי ארקטנגנס של x מינוס מיו חלקי סיגמה, או אם זה המשתנה המתוקנן אז פשוט ארקטנגנס x, ויש את ההפוכה, וזה הכל טוב ונחמד. הבעיה היא שלפונקציה הזאת כבר אין כל כך, למרות שיש פה פורמלית, יש פה סיגמה, יש פה סטיית תקן, אין לה באמת מומנט שני. כן, כי אם אני רוצה לחשב את המומנט השני, אני צריך לעשות אינטגרל על x בריבוע, p של x. אם p של x נופל כמו 1 חלקי x בריבוע בקצה, אז אינטגרל על x בריבוע כפול הדבר הזה לא מתכנס, אוקיי? ואז הגיע אדם, אנחנו כבר קופצים למאה ה-20, תחילת המאה ה-20, בערך לפני 100 שנה, אדם גאון בשם וויליאם גוזט, והוא הציע התפלגות שהיא מין הכללה של התפלגות נורמלית והתפלגות קושי. סיפור מאוד מאוד יפה, אולי רק בוא נראה, אני יכול לראות לכם את הוויקיפדיה. קוראים לו גוסה? תראה, הוא היה בריטי, אז אני לא יודע... בטוח? כן, וויליאם גוזה... יאללה, זה שקורה, זה נשמע את הבטית של גוסה. מישהו פה מכיר את בירה גינס? מכיר. אז האדם היה רב פעלים, הוא היה כימאי וסטטיסטיקאי, ובנוסף לזה שהוא הציע את ההתפלגות הזאת שתכף נעבור עליה, שהיא התפלגות מאוד מאוד שימושית היום בסטטיסטיקה, הוא גם היה צ'יפ ברור של גינס. כן. גם יש לו סיכוי, גם אני בשלם בירה. יש לי סיכוי להיות... סטטיסטיקאי? זה נדיר שאנשים יש להם הוא היה מאסטר שני כישרונות וביותר מדבר האמת שלה, אבל למשל בירה זה שטויות. אוקיי, ספר לנו אחר כך. זה שטויות. ברגע שיש לך מה יותר מדי. אוקיי. לא עכשיו... היה לו הרבה זמן ללמוד. אתה חושב בירה טובה, אתה חושב בירה אפשר, גם אני יכול לבטל בירה, אתה חושב בירה טובה. אולי הוא בישל בירה שזה קל, אבל יש לו וויקיפדיה רק על שמו, זה כבר משהו טוב. אז מה שהוא הציע, אני לא אכנס לדבר הזה, זה איזושהי התפלגות יותר מוכללת עם פונקציה שנקראת פונקציית גמא, פגשנו את פונקציית גמא? זה מורכב, לא? אני בעצמי לא זוכר איך היא נראית, אבל הוא הציע עוד פרמטר נו, ולפרמטר נו אנחנו נפגוש אותו אחר כך בהמשך. הפרמטר נו נקרא גם מספר דרגות החופש, והוא הראה שאם אני לוקח את הפונקציה המשוגעת הזאת עם נו שווה 1, אני מקבל את התפלגות קושי.
לעומת זאת, אם נו שואף לאינסוף, אני מקבל התפלגות נורמלית. אז זה בעצם הכללה של שתיהן. הוא ידע שההתפלגות הנורמלית וההתפלגות קושי, זה בעצם שתי קצוות, אם תרצו, שני קצוות של התפלגות יותר כללית שנקראת התפלגות סטודנט, ורשום פה למעלה למה היא נקראת התפלגות סטודנט. במאמר שהוא פרסם לפני בערך 100 שנה, אז הוא חתם בתור סטודנט. המעסיק שלו, ממשלות גינס, אסרו עליו להשתמש בשם שלו במאמרים מדעיים. אני לא יודע למה, זה נורא משונה. אבל עד היום זה נקראת התפלגות סטודנט או התפלגות סטודנט T, אבל הממציא הוא וויליאם גוזק. ובואו נחזור רגע אחורה, לגרף. אז אתם רואים שנגיד סטודנט או T, סטודנט 4, זה הקו המקווקו בדף, הנה הוא פה, הוא יותר קרוב לקושי. לעומת זאת סטודנט 6, כן פה יש עוד פרמטר, זה מספר דרגות החופש, אז צריך לציין גם, כמובן כל ההתפלגויות פה הם מיו שווה ל-0 וסיגמה שווה ל-1, אבל ככל ש אתם רואים שנגיד קושי, אז הפיק באמצע הוא יותר נמוך מאשר הנורמלי, לוגיסטי אני לא אכנס לזה, לא משנה, ובקצוות הוא דווקא יותר גבוה, קושי הרבה יותר גבוה מהנורמלי, וסטודנט זה איזשהו טרייד אוף ביניהם, ככל שאני אקח מספר דרגות חופש יותר גדול, ככל שמספר דרגות החופש יותר גדול, אני אלך להתקרב להתפלגות הנורמלית. זה עדיין, אתם רואים פה בזנב, עדיין זה נופל יותר לאט, המקווקבים פה הם איזשהו טרייד אוף, איזשהו פשרה בין הנורמלי שזה הקו הרציף כאן, לבין קושי שזה הקו שיורד יותר מאוד מאוד לאט. אז בהרבה מאוד מקרים, שגיאות המדידה שלנו באמת מתפלגות כמו סטודנט T, לרוב שגיאות המדידה מתפלגות כמו סטודנט T ולא התפלגות נורמלית, למרות שאנחנו בהרבה נניח שנעשה את החישובים של התפלגות נורמלית, כי אנחנו נראה שיש דברים שמאוד קל לחשב עם התפלגות נורמלית, אבל לרוב ההתפלגות היא דווקא התפלגות סטודנט T. עכשיו אני אעשה לכם קצת ספוילר להמשך, לא דיברו כאן בכלל על דרגות חופש והתאמות, כלום. חומרים לא, זה אפילו לא. שאלה מה אומר, לא, דרגות חופש, קודם כל מושג בר נראה, בוא נארץ? לא אחו דיבר. אבל מה זה אומר במשמעות הזאת? זה מעניין. אז במשמעות של נתוני מדידה, מספר דרגות החופש זה פשוט מספר נקודות המדידה, פחות מספר הפרמטרים החופשיים של המודל. אז אם למשל הפרמטרים החופשיים של המודל הם רק, המודל הוא מודל סטטיסטי וזה נגיד רק הממוצע וסטיית התקן, אז זה מספר דרגות החופש, מספר נקודות המדידה פחות 2. אוקיי? אז מה שאתם יכולים לראות מפה כבר זה שככל שיש לכם יותר נקודות מדידה, ככל שיש לכם יותר דגימות, אז גם אם התחלתם מהתפלגות שהיא לא נורמלית כמו התפלגות קושי, ככל שאתם תאספו יותר דגימות, ההתפלגות תלך ותתקרב להתפלגות הנורמלית. אוקיי? יהיה לכם סיכוי יותר קטן ליפול רחוק מהקצוות. אוקיי? ואנחנו נשתמש בתכונה הזאת. בסדר? אז מה שחשוב לזכור, תחזיקו את התמונה הגרפית הזאת, יותר חשוב לי שתחזיקו את התמונה הגרפית בראש, מאשר יש את הפונקציות המתמטיות, כי אנחנו תכף נראה שאנחנו בעצם, לכל חישובי ההסתברות אנחנו נקרא לאלגוריתם נומרי, למטלב או לפייתון, שיחשב לנו את ההסתברויות תחת התפלגות נורמלית, התפלגות קושי, התפלגות סטודנט וכו'. בסדר? אז תזכרו שהתפלגות סטודנט היא פשוט נופלת קצת יותר לאט בקצוות. אנחנו לא נשתמש בהתפלגות קושי, נשתמש בנורמלית וסטודנט. אוקיי? אוקיי, זה לגבי שגיאות מדידה והתפלגויות סימטריות. עכשיו אמרתי שחלק מהסטטיסטיקות שנחשב, בעצם לרוב הסטטיסטיקות שנחשב, יהיו או יבואו מהתפלגויות לא סימטריות, התפלגויות שהן מוגדרות חיובית. אז בואו נלך לכאן. טיפה בהמשך של הפרק הזה, מספיק גדול, נכון? יש, וכבר ראינו דוגמאות לזה, יש התפלגויות סטטיסטיות או התפלגויות בכלל שהן מוגדרות חיובית, כן?
אחד כבר פגשנו, איזה מאלה שעל הלוח כבר פגשנו? האקספוננציאלית, נכון? התפלגות המערכית כבר פגשנו, הנה, אקספוננציאל של 0.5, מישהו זוכר את המקרא הפיזיקלי שההתפלגות האקספוננציאלית מתארת אותו? זה לא יהיה 1 חלקי משהו פי, 1 חלקי פי, נכון? מה זה הפי הזה? זה לא פה שהוא נמצא זה לא סוג של הממוצע שלו, המדיאן. 1 חלקי פי זה גם הממוצע וגם סטיית התקן של ההתפלגות, כן? אבל מה המקרא הפיזיקלי שמתאר, כן? מה? טוב, פרקה של קבלה אקספוננציאלית, אבל זה לא המקרא שהפונקציית ההתפלגות כהסתברות מתארת, כן? כמה זמן יעבור עד המאורע? התפלגות אקספוננציאלית מתארת את הזמן שיעבור עד שיקרה מאורע כלשהו, כשקצב המאורעות הממוצע הוא פי, כן? זה לא קשור לפוסון? יש משהו לא קשור לפוסון. זה התפלגות גיאומטרית? זה קשור לגיאומטרית, זאת החברה הרציפה של הגיאומטרית, כן. כן, זאת החברה הרציפה של הגיאומטרית. אז יש פה גם כמובן את ההתפלגות, מתחיל פה בהתפלגות האקספוננציאלית, הפרמטר בטא זה בעצם קצב האירועים, ומה ש-X אומר זה הזמן עד קרות המאורע הראשון מתפלג, אז X הוא זמן, אז ההסתברות שיעבור כך וכך זמן עד המאורע הראשון הוא בטא E מינוס בטא X, בסדר? ואת זה כבר דיברנו, אבל יש פה עוד 2 שאני רוצה להתעכב עליהם. השתיים הם חי בריבוע, chi סקוואר, ו-F. זאת אומרת שלהתפלגות חי בריבוע, קודם כל מספר המשתנים הוא גם 1, כן? כמו להתפלגות אקספוננציאלית, יש פרמטר אחד ויחיד שמתאר את התפלגות חי בריבוע, לעומת זאת התפלגות F, צריך פה 2 מספרים שמתארים אותם, תכף נראה מה הם המספרים האלה. וזה דבר ראשון. דבר שני, בניגוד להתפלגות האקספוננציאלית שהיא מתחילה ממקסימום ויורדת, ההתפלגויות חי בריבוע ו-F הן מתחילות מ-0, ההסתברות לקבל את ה-X שווה ל-0 היא 0, זה עולה לאיזשהו פיק כלשהו, ואחר כך יורד. אז היא באופן כלשהו אפשר לחשוב על ההתפלגות חי בריבוע, כאנלוגה, כאיזשהו אנלוג בעצם אולי להתפלגות פואסון, או אולי קצת להתפלגות פואסון. יש לה איזשהו, נגיד, נתחיל מהתפלגות חי בריבוע, התפלגות F אני ברשותכם אשמור לשיעור הבא, או אולי לשיעור שאחריו, נתחיל היום מהתפלגות חי בריבוע, אוקיי? יש לה איזשהו ערך מקסימלי, יש לה תוחלת, כן, במקום X יש לי חי בריבוע, אז יש לי פה איזושהי תוחלת, ויש איזושהי סטיית תקן, רק שזה לא התפלגות סימטרית. יש הסתברות הרבה יותר גבוהה להיות באזור 0 מאשר באזור רחוק מ-0. אוקיי? יש הסתברות יותר גבוהה למספרים קטנים. אז יהיה יותר סיכוי שהתוחלת יהיה מ-0 עד 5? כן. אז בואו נסתכל על הפונקציה, נדלג על הלוג נורמלי, נסתכל על התפלגות חי בריבוע, התפלגות מאוד מאוד חשובה בסטטיסטיקה, ובנתונים. אז המספר הזה, המספר האחד והיחיד שמתאר את התפלגות חי בריבוע, זה היה אותו מספר נו, מספר דרגות החופש, numbers of degrees of freedom, שכזכור בנתוני מדידה זה יהיה מספר נקודות המדידה פחות מספר הפרמטרים החופשיים של המודל. שוב, הפונקציה עצמה, פונקציית צפיפות ההסתברות, ה-PDF, אוקיי, כשחי גדול הוא נופל כמו אקספוננט, ובהתחלה יש לו איזשהו יש לו איזשהו מקדם נרמול של 1 חלקי גמא, לא ניכנס לזה, מה שחשוב אבל לקחת מפה זה את התוחלת וסטיית התקן של ההתפלגות. התוחלת היא נו, הממוצע של חי בריבוע הוא שווה למספר דרגות החופש, וסטיית התקן הוא שורש 2 נו. הרוחב ההתפלגות הוא שורש פעמיים מספר דרגות החופש. כן, ואם תרצו המוד
הערך המסתבר ביותר, תזכרו אני חושב שיוסי הראה לכם את זה, כשההתפלגות היא אסימטרית, אז המוד והמין הם לא אותו ערך. אני חושב שהוא הראה לכם את זה, לפחות ראיתי את זה במצגת שהוא שלחתי. המוד, הערך המסתבר, הפיק של ההתפלגות, הוא לאו דווקא בתוחלת, הוא יכול להיות טיפה הצידה. כן, אם זה לא סימטרי. נכון, כן. אז התפלגות חי בריבוע היא לא סימטרית, ואם התוחלת היא נו, אז כל פעם שנו גדול משתיים, אז המוד, הפיק, מתקבל דווקא בנו פחות 2. אוקיי? אז כן, כשנו גדול, כשמספר נקודות המדידה הוא גדול, זה קשה להבחין בהבדל. כן? באחוזים ההבדל ביניהם הוא קטן, אבל בכל זאת הוא קיים. אוקיי. אז זאת התפלגות חי בריבוע, וכמובן שיש לה CDF, כן? המשתנה פה הוא חי בריבוע, זה קצת מבלבל, המשתנה הוא לא חי, אלא הוא חי בריבוע, ככה הוא נקרא, אוקיי? זה לא X, אלא זה חי בריבוע, אז ההסתברות לקבל חי בריבוע קטן מערך כלשהו, זה ה-CDF, כן? זה מ-0, פה לא צריך להתחיל את הנקרא במקס בסוף, אפשר להתחיל מ-0, כי לכל מספר קטן מ-0 ההסתברות היא 0, ואנחנו נראה, טוב אני כתבתי את זה פה בצד, אבל אנחנו נראה בהמשך שה-p-value בהקשר של מבחן חי בריבוע, אנחנו נעשה מבחן חי בריבוע, הוא ההסתברות להיות בזנב, אנחנו נעשה מבחן חי בריבוע, הסטטיסטיקה תהיה חי בריבוע, נקבל איזשהו מספר חי בריבוע לנתוני מדידה, ואז ה-p-value הוא ההסתברות להיות בזנב, אז הוא בעצם יהיה 1 פחות ה-CDF, ההסתברות להיות בחי בריבוע מעל הגודל הזה. תחת מודל האפס. וכרגע זה מילים אבסטרקטיות, עוד לא הראיתי מה זה. בסדר? אז זה 4 התפלגויות שרציתי שתכירו, לפחות גרפית, תחזרו לספר, תקראו על זה. תחזרו רגע לגרף. אקספוננציאלית אתם כבר מכירים, אבל תקראו שוב, ההתפלגות חי בריבוע וההתפלגות F, נגיע לה בשיעור האחרון בסמסטר, התפלגויות לא סימטריות שבעצם מתארות התפלגות של סטטיסטיקה, אוקיי? זאת ההתפלגות של הסטטיסטיקה. והיום אנחנו נשתמש, כבר השתמשנו בהתפלגות הנורמלית, אבל נשתמש בה שוב היום ובהתפלגות סטודנט T. כן, אנחנו כבר היום נשתמש בהתפלגות סטודנט T, אנחנו נחשב איזושהי סטטיסטיקה, נחשב מקדם מטעם, ואנחנו נראה שההסתברות של מקדם המטעם ליפול בזנבות של ה-p-value הוא בעצם מחושב מההסתברות של מקדם המטעם ליפול רחוק מהאפס. כן? כמובן שזה לא יהיה... איך אני יודע מה נתאים לתצפית שלי? כי בסוף זה די דומה כל זה. אז אני אתן את הנוסחה, כן? וצריך לכל מקרה ולכל סטטיסטיקה יש את ההתפלגות שלה. אז כאילו אני רואה את הדבר שלי איפה, לאיזה אחת מהם השגיאה הכי קטנה ואחת לא. בוא נציג את המקרה של מקדם המטעם ואתה תראה מה זה. בסופו של דבר מה שצריך לעשות זה לחשב את הסטטיסטיקה, נגיד במקרה של סטודנט T, תצטרך לדעת מה מספר דרגות החופש, זה ייגזר ממספר המדידות שיש לך, ומה הערך שמדדת, ואז תוכל לחשב את ההסתברות באמצעות ה-CDF, בוא נלך פה באמצעות באמצעות ה-CDF, ששוב, אתם לא תחשבו אותה ישירות מהפונקציות האלה שכתובות כאן, פשוט תקראו למטה, תחשב לי בבקשה את ה-CDF של, אם תרצו אחד פחות ה-CDF של התפלגות T בעלת ממוצע כזה וסטיית תקן כך וכך ומספר דרגות כזה וכזה, צריך גם מספר דרגות חופש, וזה יהיה ה-p-value שלך. אז אנחנו נעשה את זה, בסדר? לא להיבעיה. אז בואו נפסיק את זה, נפסיק את share. הכוונה שלי הייתה יותר כאילו מה, איך אני יודע מה נכון ואני צריך ספציפי שלי. אז שוב, אתה צריך לדעת מה הסטטיסטיקה שאתה רוצה לחשב, ואני אתחיל היום מקדם המטעם, אוקיי? כי לכל מבחן סטטיסטי, אתה צריך לדעת מה השאלה שאתה רוצה לשאול, אוקיי?
אם השאלה שאתה רוצה לשאול היא האם יש מטעם, זאת אומרת, השאלה שאני רוצה לשאול, יש לי מדגם דו-ממדי, יש לי את הנקודות השחורות האלה, האם יש מטעם ביניהם או אין מטעם ביניהם? האם שני המשתנים האלה מתואמים או לא מתואמים? אז בוא נניח שהם לא מתואמים, ונחשב את מקדם המטעם. ההנחה שלי שהם לא מתואמים תהיה הנחת האפס, אני אחשב את מקדם המטעם, את שני אלה, אני אראה לכם את המבחנים לשניהם, גם לפירסון וגם לספירמן, ואז הדבר הבא שאני צריך לחשב את ה-p-value. מה ההסתברות לקבל את הערך שקיבלתי, אחד מאלה, תחת הנחת האפס, שאין מטעם. אוקיי? ואם המספר הזה יהיה מספיק קטן, אני אוכל להפריך את הנחת האפס ולהגיד, אני יכול להפריך את ההשערה שאין מטעם, ולכן ההשערה שיש מטעם היא ההשערה המתאימה. יש מטעם. אוקיי? יש מטעם בהסתברות מעל, כן, 1 פחות p-value. או לפחות כמו 1 פחות p-value. אוקיי? זאת ההסתברות של ההשערה החלופית שיש מטעם. אז בשביל להיות מסוגלים לחשב את ה-p-value, אני צריך לדעת איך הסטטיסטיקה מתפלגת. אוקיי? אני אראה לכם היום שפירסון וספירמן, לפחות, סליחה, פירסון מתפלג נורמלית, ספירמן מתפלג התפלגות אחידה, ולשניהם יש חלופה שמתפלגת t, ואני אשתמש בה בדרך כלל אני אשתמש בה כדי לחשב את ה-p-value. בסדר? וצריך גם להגיד מה מספר דרגות החופש. אז זאת התוכנית, אוקיי? אז בואו נשאיר את הציור של מקדם המטעם. ונלך להתפלגות המי-נורמלית, ונלך למקרה הספציפי של מקדם המטעם. שוב, אני יודע שזה חומר לא פשוט, אבל זה חיוני, והרבה מאוד אנשים, גם מדענים טובים, שוכחים לעשות את זה, וזה גרוע מאוד. צריך תמיד לעשות מבחן סטטיסטי כדי להגיד, אוקיי, האם יש, האם ניתן או לא ניתן להפריך את השערת האפס. אז בואו נציג את המבחן הסטטיסטי המתאים למקדם המטעם. אז אני לא אחזור למשרות, אני רק אזכיר שאני מחפש אומדן למטעם, המטעם האמיתי בטבע בין שני משתנים הוא רוב, מה שיש בטבע אני לא יודע אותו, אני רוצה את רוב קרובה, ויש לי שניים כאלה, יש לי פירסון וספירמן, נתחיל מפירסון. פה כדי לדעת את המקדם המטעם, אתה חייב לעשות את הקובריאנס של שני משתנים? יש... וזה מיותר. לא, זה לא מיותר. לא, כי פה אתה מדבר על שתי משתנים או רק משתנה אחד? שלוש, משתנה דו-ממדי. משתנה דו-ממדי. יש לי לכל... יש לי מדגם דו-ממדי, אוקיי? משתנה מקרה דו-ממדי. כוונה שלכל נקודה יש מספר על ציר X ומספר על ציר Y. בעצם זוגות של מספרות. אוקיי. אז נתחיל מקדם מטעם פירסון, כן? RP. אז RP הוא מקדם מטעם פירסון, אתם זוכרים שהוא יכול לקבל ערכים בין 1 ל-1, כשאחד אומר מטעם חיובי מושלם, בין כל הנקודות מסודרות על קו ישר עולה, -1 זה כל הנקודות מסודרות על קו ישר יורד, והקו עובר באופן מושלם דרך כל הנקודות, ו0 הוא היעדר מטעם. אז עבור משתנה מקרי B נורמלי, כן, XY, פוזיטיב L, אבל לא משנה, כוונה שיש לי זוגות של X ו-Y, ועבור מדגם של N זוגות מההתפלגות, אם N, בואו אני אשים כאלה קורס, מספיק גדול,
נגיד מה זה אומר, מספיק גדול, אזי RP מתפלג נורמלית עם תוחלת 0 בווריאנס של 1/m. כן, למה הכוונה? אמרתי שכדי להיות מסוגלים לחשב הסתברות של סטטיסטיקה, הסתברות של מספר כלשהו, של הסטטיסטיקה, אני צריך לדעת איך הסטטיסטיקה הזאת מתפלגת. אז ניתן להראות, אם תרצו, ניתן להראות הזה, זה אומר שהמרצה יודע שזה נכון, אבל אין לו מושג איך לעשות את זה. אני יודע שזה נכון, כי אני סומך על הנומריקה ורציפית ועל דברי סטל שכתבו את זה ובדקו את הדברים האלה, אני לא יודע להוכיח את זה, בסדר? אז אפילו לא תבקשו את ההוכחה. מה שזה אומר אבל, זה אומר שכן, RP, לסטטיסטיקה עצמה גם כן יש התפלגות, אנחנו יודעים שהטווח הוא -1/1, מחוץ לזה ההסתברות היא 0, זה פשוט מההגדרה המתמטית, אני יודע, זה אני יכול להראות, שכן, מקדם מטעם לא יכול, מהנוסחה שלמדנו שבוע שעבר, היא לא יכולה לקבל ערך יותר, אבל ככל שיש לי יותר מדידות, כן, ככל שיש לי יותר מדידות, כן, אז N1 גדול מ-N2, אז זה יעבור N1, ועבור N2 נגיד זה יהיה הקו המקווקו. כן, ככל שמספר המדידות זה N2, כתב לי N1. ככל שיש לי יותר מדידות, אז ההתפלגות שלי יותר קצרה סביב האפס. מה זה N1 ו-N2? צריך להגיד עוד הערה ששכחתי. מה זה N1 ו-N2? כן, נגיד יש לי שני מדגמים. יש לי שני מדגמים מאותה התפלגות, ככל שהמספר הפרטים יותר גדול, תחת הנחת האפס. אין מכאן. כן, זה חשוב. זאת ההתפלגות להנחת האפס. אז בהנחה שאין מיטה, אני מצפה כמובן אם אין מיטה, אני מצפה שהתוחלת תהיה אפס, וככל שאני אסוף יותר פרטים, ככל שיהיה לי פה יותר נקודות שחורות בענן של ההתפלגות, יהיה לי יותר קל להראות שבאמת אין מיטה. אוקיי? עבור, כן, זה מדגם עם מיטה, כן, מדגם זה לא מיטה, אז הוא יראה כזה ענן לא מתואם, כן, איזשהו ענן כזה עגול ויפה, או אליפטי, זה מדגם בלי מיטם. כן. פה בגרשה שכתבת ל-RP, לא כתבת אותו דבר? N1 יותר גדול מ-N2 וגם למטה? N1 יותר גדול מ-N2? לא, N2 קטן מ-N1. כל מה שרציתי להראות כאן זה שככל שאתם אוספים יותר דגימות, אז ההתפלגות נהיית יותר קצרה. סביב האפס. תחת הנחת האפס, שאין. אוקיי? מה זה מספיק גדול? מספיק גדול בהקשר של מדגם אקראי מתוך התפלגות וממדית זה בערך 10 בריבוע. סדר גודל. ועוד דבר שחשוב לומר זה שזה מתאים אך ורק עבור משתנה מקרי בי נורמלי שמתפלג באופן בי נורמלי. אני אעשה הדגמה. אבל תכף, אחרי שנראה מה צריך לחשב, אז אני אראה גם מה אפשר לחשב כאשר התנאים האלה לא מתקיימים או מתקיימים באופן חלקי. אז אם אני יודע איך הסטטיסטיקה שלי מתפלגת, אני יודע גם, ונגיד עכשיו קיבלתי מקדם מטעם, אוקיי? הלכתי למדגם הזה,
וקיבלתי 0.5. בסדר? קיבלתי פה RP שווה ל-0.5. אז הדאטה אומר לי, שמע, מתוך הנתונים נראה שיש מתאם. אבל השאלה שאני רוצה לשאול זה יותר מזה, אני רוצה לשאול מה ההסתברות להפריך את הטענה שאין מתאם? מה ההסתברות להפריך את הנחת האפס? וכיוון שאני יודע איך RP מתפלג תחת הנחת האפס, ויש לי את המספר הזה, אני יכול לחשב את ההסתברות להיות פה בזנב. אוקיי? זה בעצם האינטגרל על ההתפלגות. אוקיי? אז פה יש בעיה, לא? אם אתה רואה שתי המשתנים המקרים שאתה לוקח X ו-Y הם לא מתואמים. זה אומר שהמקדם המתאם הוא שווה ל-0. שוב, אני לא יודע מה יש בטבע. אני לא יודע מה יש בטבע. יש לי אומדן. יש לי נתונים. הנתונים הם הנקודות השחורות, ואני תמיד לכל סט נתונים אני יכול לחשב מקדם איתם. לכל סט נתונים דו-ממדי אני יכול לחשב איתם. אז הנה חישבתי אותי. אוקיי? RP שווה 0.5. השאלה שאני שואל עכשיו, מה ההסתברות לקבל את RP שווה 0.5 מתוך מדגם בגודל כזה של נגיד 100 פרטים, שהוא מתפלג אקראית ללא מתאם, מתוך התפלגות שהיא לא מתואמת, תחת הנחת האפס. אז אני יכול לחשב את ההסתברות הזאת. ה-p-value המתאים, מכיוון שאני יודע איך זה מתפלג, אז יהיה 1 פחות CDF, כן, ההסתברות להיות בזנב, CDF נותן לי הסתברות מכאן עד כאן, אוקיי? ההסתברות להיות מכאן וימינה זה 1 פחות ה-CDF, אני בכוונה רושם את זה מטלבית, CDF של התפלגות נורמלית, נורם, אני צריך להכניס את הערך שקיבלתי, RP, ואת התוחלת וסטיית התקן, 1 חלקי שורש n של ההתפלגות. זה המבחן הסטטיסטי שלי עבור מקדם המתאם של פירסון. ואני יודע מה גודל המדגם שלי, לכן אני יודע את סטיית התקן, התוחלת להנחת האפס היא 0, יש לי את הסטטיסטיקה שחישבתי, אני יודע שתחת הנחת האפס זה מתפלג נורמלית, אני יודע לחשב את ה-p-value, ההסתברות להיות בזנב. עכשיו בוא נכתוב אולי בכחול הערה חשובה, כן, אני אמרתי שאני מחשב את ההסתברות להיות בזנב הזה, אבל אם אין לנו, אם אין ציפייה הפריורית למתאם חיובי, יש לכפול את p-value ב-2, כן? אז אני צריך לקחת את הדבר הזה, ובכוונה השארתי פה מקום, אני צריך לעשות את המכפלה בקצה, לכפול ב-2, כי אם אני רוצה לבדוק את השערת האפס, כן, אולי אני אגיד, טוב, במקרה יצא לי מספר חיובי, אבל באותה מידה היה יכול להיות גם מספר שלילי, של מינוס 0.5, ואני רוצה לבדוק את ההסתברות להיות, מה ההסתברות הכוללת להיות באחד מהזנבות. כן, לא אכפת לי עכשיו אם אני בזנב הימני או בזנב השמאלי. כן, אם תרצו זה ההסתברות של כן, אם תרצו, זה p-value, זה ההסתברות של RP
סליחה, של ערך המטעם האמיתי, כן, ההסתברות של ערך המטעם האמיתי, rho xy, להיות גדול מערך מופלט של RP. ההסתברות של מקדם המטעם מה יהיה? קטן כן, ה-p-value זה להיות קטן להיות פה. לא, נו, רגע, סליחה. כן, גדול. לא לכולם יש טבלטים. שנייה. כן, תחת הנחת האפס. בסדר. גדול. תחת הנחת האפס. מה ההסתברות לקבל כזה מקדם מטעם או גדול ממנו תחת ההנחה שאין מטעם? אז אם ההסתברות הזאת מספיק קטנה, אם p-value מספיק קטן, אפשר להפריך את הנחת האפס. שוב, אם p-value מספיק קטן, אפשר להפריך את הנחת האפס. או אם תרצו, אחד פחות p-value, זו ההסתברות של הנחת האפס בהינתן נתוני המדידה. אולי זה המשפט שעשה הכי הרבה. אם קיבלתי p-value קטן, נגיד 0.01, אז 0.99 זאת ההסתברות של הנחת האפס בהינתן נתוני המדידה. זה הסתברות, לא של הנחת האפס, להפריך את הנחת האפס. וואי, גם אותי זה מבלבל. להפריך את הנחת האפס בהינתן נתוני המדידה. כן. הסתברות גבוהה להפריך את הנחת האפס, להפריך את ההנחה שאין איתם. עבור p-value קטן. אז צריך בעצם p-value גדול. כדי להגיד שיש מטעם צריך p-value קטן. ככל ש-p-value יותר קטן, ההסתברות שיש מטעם היא יותר גדולה. אז אתה מפריך את הנחת האפס. שאין מטעם. כן. שאין מטעם. כן. זה כאילו שלילה של השלילה. צר לי, אבל זה מה שסטטיסטיקה יודעת לעשות. לא, אני רוצה לבדוק. אני רוצה לבדוק האם יש מטעם או אין מטעם, אבל באופן יותר מדויק, אני רוצה להגיד מה ההסתברות שיש מטעם. או אם תרצו, כן, כלומר, שיש מטעם. כן, אם אתם רוצים רק את ההנחה שיש מטעם חיובי, אז לא צריך לכפול את זה בשתיים. אם רוצים מטעם כלשהו ולא אכפת לכם אם הוא חיובי או שלילי, אז אתם צריכים לכפול את זה בשתיים. טוב. מה קורה כשהמשתנה המקרי שלי הוא לא מתוך מדגם בי נורמלי, או יש לי לא כל כך הרבה נקודות מדידה, נגיד אין לי 100 נקודות מדידה, יש לי מדגם קטן, נגיד מדגם של 10, כן? מה השאלה? אני עכשיו, זה מה שוויליאם גוזט חיפש, הוא אמר אוקיי, אבל אני יודע איך מקדם המטעם של פירסון מתפלג תחת ההנחה של בי נורמליות.
אבל מה קורה אם אני שולף דגימות מתוך מדגם שהוא לא מתפלג בנורמלי, אולי נורמלי יחיד או משהו אחר, או מה קורה במצב שיש לי מעט נקודות מדידה, יש לי מדגם קטן, מה שקרה low number statistics, אז אם המדגם קטן, נגיד 10 עד 100, או בוא נכתוב את זה ככה, כן, n קטן מ-100 אבל גדול מ-10, נחשב את הסטטיסטיקה T. זאת הסטטיסטיקה T של גוזט, T של פירסון, זאת הגדרה, היא שווה ל-R פירסון, אני קודם כל צריך לחשב את RP, ואחר כך לקחת RP, שורש n-2, 1 מינוס RP בריבוע. אוקיי. זאת ההגדרה, אני מתנצל, אבל אני אצטרך עוד כמה דקות, אז נמשיך עד רבע ל... בסדר? שנוכל גם לעשות לכם את הדגמה ומטלב. אז הסטטיסטיקה הזאת, הסטטיסטיקה זה איזשהו שינוי משתנה, החלפת משתנה. אפשר לראות, נגיד מה קורה, אם RP שווה ל-0, אז זה 0, אם RP שווה ל-1, טוב, אז זה הולך אז הדבר הזה הוא 1, אבל זה הולך ל-1 או מינוס 1, אז זה מתפוצץ לאינסוף, כן? אז הדבר הזה הוא מתפלג, הוא הולך ממינוס אינסוף עד אינסוף, בניגוד ל-RP שהולך ממינוס 1 ו-1. וניתן להראות, כלומר, מישהו כמו וויליאם רוזט יכול להראות, אני לא, אבל יכול להראות שהמספר הזה יש לו התפלגות T, התפלגות סטודנט T, אוקיי? אז TP מתפלג, סטודנט, או T, סטודנט T, עם מספר דרגות חופש נו, ואיזשהו מיו וסיגמה, מה? איך קראת לדבר הזה לסטודנט? סטודנטי, לא, כן, אבל איך קראת להוא, הגוזט הזה, איך זה נקרא, מה שהוא המציא? סטודנטי. מה הוא המציא? איך זה נקרא? מה זה הפונקציה הזאת? התפלגות. התפלגות סטודנט? כן, התפלגות סטודנטית, זה משהו בין קושי להתפלגות נורמלית. נו שווה לאינסוף, כן, TP מתפלג סטודנט, נו 0-1, כאשר נו שווה מספר דרגות החופש שווה ל-n-2. אוקיי? אז ככל שיש לכם, תזכרו שהתפלגות סטודנט T, ככל שמספר דרגות החופש יותר גבוה, היא הולכת ומתקרבת להתפלגות הנורמלית. אז בגבול של n מאוד מאוד גבוה, נגיד n מסדר גודל של 100, זה כבר תהיה ממש התפלגות נורמלית. אבל ב-n קטן מ-100, מה שהיא תאפשר לי, זה התפלגות שהיא נופלת קצת יותר עדין בקצוות, קצת יותר לאט. אוקיי? אז עכשיו, חישבתי את הסטטיסטיקה שלי, אני יודע איך היא מתפלגת, עכשיו אני יכול לחשב את ה-p-value. כן? אני יכול לחשב את ההסתברות, לקבל את הסטטיסטיקה שקיבלתי. אוקיי? אז ה-p-value, וזה בעצם, מכיוון שכל מה שעשיתי זה החלפת משתנה, זה גם יהיה אותו p-value שמתאים ל-rp שהכנסתי לתוך ה-tp. ה-p-value של rp הוא שווה בערך ל-p-value של ה-tp שמתאים לו
זה שווה שוב, כמו קודם, כמו שמחקתי קודם, אם אתם מעוניינים דווקא לבדוק או את ההסתברות להיות בעלת התפלגות חיובית או שלילית, אז אתם לא כופלים בשתיים, אבל אם אתם מעוניינים לבדוק את השאלה הכללית, האם בכלל יש מתאם או אין, אז אתם כופלים בשתיים, 2 כפול ה-CDF של מה שצריך לכתוב במטלב זה ככה בגרשיים T, הוא כבר יודע, לא צריך לכתוב סטודנט, הוא יודע ש-T זה סטודנט T, מינוס הערך המוחלט של TP, ולהכניס פה את מספר דרגות החופש, N-2. כשקוראים במטלב, כשקוראים ל-PDF או CDF עם T, אז הוא מניח שזאת התפלגות נורמלית, התפלגות סטנדרטית, לא נורמלית, התפלגות סטנדרטית. התפלגות סטנדרטית, כלומר עבור משתנה מתוקנן, שהתוחלת היא 0 וסטיית התקן היא 1. אז הדבר הכי שצריך להכניס זה את מספר דרגות החופש, ומספר דרגות החופש הוא N-2. אז ככל שאתם תאספו יותר דגימות מתוך המשתנה המקרי הדו-ממדי, אז יהיה לכם יכולת יותר טובה להעריך את ההסתברות. אוקיי. עכשיו, לפני שאני מראה איך עושים את זה תכלס במטלב, אני רוצה רק להזכיר לכם גם את החבר העמיד. אני נכתוב את זה באדום. את החבר העמיד של פירסון, שזה ספירמן. אז גם ספירמן, גם מקדם המתאם של ספירמן rank correlation, שמה שהוא עושה, אני רק אזכיר בלי לכתוב את הנוסחה, הוא מחשב מתאם לא בין הערכים של x ו-y, אלא בין המיקום שלהם בווקטור המסודר. נמחק גם את זה. עכשיו, מכיוון המיקום בווקטור המסודר, גם אנחנו לא יודעים איך הערכים מתפלגים, אנחנו לא יודעים איך, למשל, ערכי הטמפרטורה, אנחנו לא יודעים את פונקציית ההתפלגות השולית של T עצמה, אבל אנחנו יודעים שאם אני אקח את הוקטור המסודר ואני אקרא לזה, כן, אני הולך מפה ואני אוסף אותם, זה יהיה 1, זה 2, זה 3, זה 4, זה 5, זה 6, זה 7, זה 8, וזה יהיה 100. בסדר? המספרים האלה, המיקומים בווקטור המסודר, מתפלגים אחיד בין 1 ל-100. אז אני יודע את ההתפלגות של המיקום בווקטור המסודר, וזה יתרון. כי אם אני יודע איך המשתנה מתפלג, אני יודע איך מקדם המתאם מתפלג. אוקיי? אבל אני רוצה לדלג על ההתפלגות של מקדם המתאם, אני רוצה לעבור ישר לחבר T, עבור ההתפלגות RS, שהיא גם כן יכולה לקבל ערכים בין מינוס 1 ל-1, אז אני גם כן יכול להגדיר אותו דבר, משתנה מסוג T, כן? כן, TS נקרא לו, TS הוא מוגדר אותו דבר, הוא RS כפול שורש N-2 חלקי 1 מינוס RS בריבוע, ולכן גם ה-P-value שלו מתפלג אותו דבר. אוקיי? וה-P-value שלו מתפלג גם כן כמו, מכיוון שזה משתנה שהוא מתפלג נורמלי, כן? סליחה. כן, זה משתנה שהוא מתפלג סטודנט. סטודנט N-2, 0, 1, כמו זה, ולכן ה-P-value שלו הוא גם כן יהיה 2 כפול ה-CDF, כן, אם אני רוצה לבדוק מתאם כללי ולא מתאם חיובי או שלילי דווקא,
של התפלגות T מינוס ערך מוחלט TS N מינוס 2. ממש אותו דבר. אוקיי. עכשיו, אני מזכיר ש-RS, מה היתרון של RS על RP? הוא עמיד. כלומר? כלומר לא רגיש לתנודות. הוא לא רגיש לערכים חריגים. לא סתם תנודות. תנודות זה כן. לא, בסדר, אני טעיתי. לא, הכל טוב. טעיתי במילה. בדרך כלל, אז שווה גם להגיד שבדרך כלל, לא תמיד, בדרך כלל RS קטן מ-RP. סליחה. בערך מוחלט, כן? אז במה שאמרת על הפרס נובל, נגיד, לא היו רוצים להשתמש בזה. דווקא כן. כן רוצים, כי... הם רוצים להשתמש במה שבסוף מתאים לתיאוריה שלהם להוכיח אותם. כן, אבל... לא, דווקא לא, זה בדיוק העניין. עיתונאי חכם הוא יעשה מבחן יותר קשה. כן? בדרך כלל, RS הוא בערך מוחלט עבור התפלגות כלשהי, מקדם מטעם RS הוא קטן יותר ממקדם מטעם RP, ובהתאם כן, ה-p-value של המקדם המטעם של המקדם המטעם מתאים RS הוא גדול מה-p-value, אני תכף אדגים את זה של המקדם המטעם RP. אם תרצו, באופן מילולי למה הכוונה? מבחן ספירמן הוא, אם תרצו, קשה יותר ממבחן פירסון. קשה יותר, כלומר פחות רגיש לטעויות. אם הצלחתי להראות שיש לי מטען פירמן, כן? אז בסבירות יותר גבוהה יש מטען באמת. אבל מה שהיה בנצר זה... הוא התמקד בנקודות החריגות. מי? שהפרס נובל מה שאמרת. לא בחריגות, לא, הוא יתרכז בנקודות ש... כן, הן חריגות להתפלגות להתפלגות של הנחת האפס. לא היו מדידות חריגות של עצמן, הן היו פשוט מהתפלגות אחרת, כן, חריגות להנחת האפס. אז הארץ לא סותר את זה? לא מתעלם את זה? ארץ כדוגמה למקדם מטעם עמיד. לא, מה שאני רוצה להגיד זה שמקדם מטעם עמיד, אם הצלחנו להראות במקדם מטעם עמיד שיש מובהקות סטטיסטית למטעם, אז זה אומר שזה חזק מאוד. כן, זה יותר חזק מאשר שהצלחתם להראות שיש מטעם תחת מקדם מטעם לא עמיד. כי אני רוצה לראות את זה, כי אני לא קצת באוויר. כי לא מציאות חזקה מהעמידות של שזה מראה שזה אמיתי. טוב, בואו נראה קצת גרפים, כי זה קצת באוויר, אתם עדיין לא רואים את זה. מה אני צריך לעשות כדי שאתם תראו את זה? אני צריך לעשות share בזום. נכון? אוקיי, הפונקציה טסט קור, הסקריפט טסט קור, אני אעדכן את זה כי שעשיתי פה איזשהו שינוי. מה שיודע לעשות זה לקחת מדגם בגודל n. אתה רואה את זה מאחורה? תזכיר שמך שכחתי. ידידיה, אתה רואה את המספרים מאחורה?
אוקיי, אני יכול להגדיל את הפונט לצורך, לא שתתקרב. מקסימום להתקרב, אם זה קיצוני כזה. אני לוקח מדגם בגודל n מתוך התפלגות דו-ממדית שיש לה מתאם row, אוקיי? וסטיית תקן ב-x, תוחלת x של μx, תוחלת y של μy, וסטיית תקן ב-x של סיגמה x, וסטיית תקן ב-y של סיגמה y. ואני יכול להוסיף, קצת תיקנתי את זה, הוספתי אפשרות להוסיף לא רק כמה סיגמה כל אאוטלייר נופל הצידה, אלא גם, סליחה, לא רק מספר האאוטליירים, אלא גם כמה סיגמה הם נופלים הצידה. אוקיי? אם תרצו, נחזור רגע אחורה, איפה היה לי פה ביבריאט, נו, היי, פה לפה. כן, ה-ביבריאט normal example, מה שהוא עשה, הוא צייר לכם התפלגות דו-ממדית. כן, הוא צייר לכם איזושהי התפלגות דו-ממדית כזאת, שיש או אין במתאם, ועכשיו אני לוקח, מתוך ההתפלגות הזאת, אני דוגם מספרים. כן, זאת ההתפלגות האמיתית, נגיד שאני לא יודע אותה, עכשיו אני לוקח מדגם, אני אוסף אין מספרים מתוך ההתפלגות הזאת, אין מספרים אקראיים. כמובן שמכיוון שהסתברות יותר גבוהה להיות באמצע, אז יהיה יותר מספרים מהאמצע מאשר מהקצוות, ואם יש מתאם אז כמובן, נו, מה יהיה? כן, אני לא זוכר, פה זה רואה, בוא נגיד נכניס מתאם, אז זה יותר מעניין. אוקיי, אז עכשיו יש מתאם, ועכשיו כמובן אז יהיה לי מספרים שהם יתפלגו כמו המתאם הזה, כמו מה שציירתי שם על הלוח, כן? אבל עכשיו אני אסתכל על הבעיה הפוכה, יש לי מדגם, ואני רוצה לשאול את עצמי, האם בתוך המדגם הזה יש מתאם או אין מתאם? אוקיי, אז בואו נעשה את זה, בואו נריץ קודם כל בלי מתאם, נכניס row שווה ל-0, אוקיי? אז אני מריץ את זה ואני מקבל איזושהי קבוצת מספרים. אוקיי, הנה ענן המספרים שלי, הנה המדגם שלי, יש לי פה 100 מדידות. האם יש מתאם או אין מתאם? טוב, אפשר לעשות מה שנקרא קאי ביי איי, כן? להעביר קו ולהגיד, בטח, כן, נראה לי שיש פה שיפוע, נכון? עכשיו כאן העין משקרת, אז בואו נחשב את פירסון וספירמן. שימו לב, פירסון אומר 0.23. ספירמן די מסכים איתו, 0.24. אז יש מתאם או אין מתאם? טוב, בוודאות 0.23 שונה מ-0, נכון? אז יש מתאם. נראה שיש מתאם, נכון? אבל תזכרו שאני סימלטתי מדגם עם 0 מתאם. אני דגמתי מספרים עם 0 מתאם. אז מה שצריך להסתכל עליו, זה לא על מקדם המתאם, זה על ה-p-value שלו, אוקיי? על ההסתברות להפריך את השרת ה-0. אתם רואים שבמקרה יצא לי מדגם שנראה שיש מתאם, אבל ה-p-value הוא לא... הוא די קטן, אני מסכים, הוא די קטן, והוא קרוב ל-0, כן, אז ההסתברות... כן, אמרתי שה-p-value, אחד פחות ה-p-value הוא להפריך את הנחת ה-0, כן? אז ההסתברות להפריך את הנחת ה-0, או ה-p-value הוא ההסתברות של הנחת ה-0. ההסתברות של הנחת ה-0 היא 2% לכל היותר, 1.5, 2%, תלוי איך אני מחשב את זה, אוקיי? אבל האמת היא שזה הייתה לגמרי במקרה. ולכן נגיד, כן, 1 ל-50 ארצות אקראיות כאלה, אני אקבל p-value כזה קטן. בואו נעשה את זה שוב, אתם תראו שבדרך כלל אני אקבל p-value שהוא לא כזה קטן, 0.4, 0.5, 0.2, 0.3. זה אקראי? זה אקראי, לגמרי. רק ב-1 ל-50 מקרים אני אקבל p-value שהוא 2% או... p-value עצמו מתפלג אחיד בין 0 ל-1, זה לא אמרתי, כן, p-value מתפלג אחיד בין 0 ל-1. אתה לא יכול להסתמך על זה. בגלל שזה אקראי, אז אתה אומר שאין לך מתחם, ופירסון וספירמן אומרים לך כן יש לך. טוב, עכשיו... מה שאני אומר, אני לא יכול להסתמך על הערך של מקדם המתאם. אני חייב לחשב p-value. אבל ה-p-value שלך גם משתנה. מה? ה-p-value שלך גם משתנה. אבל בהתאם ל... כן, בכל סימולציה, בכל דגימה אקראית, הוא משתנה. p-value עצמו, לא אמרתי, אבל תרשמו לכם את זה, p-value של כל מבחן סטטיסטי מתפלג אחיד בין 0 ל-1.
אוקיי? וזה צריך היה להגיד. אבל זה עדיין, אז פעם אחת, אז ההסתברות... הסיכוי יהיה גבוה, ההסתברות תהיה גבוהה, פעם אחת לא. נכון, נכון, אבל את יכולה להגיד, אוקיי, מה אחוז השגיאות שאני מוכנה לקבל? אם את אומרת, אני מוכנה לשגות רק פעם אחת מתוך 100, לשגות הכוונה להגיד שיש לי טעם כשבאמת אין לי טעם. אתה גם להריץ את זה נגיד מהפעם? כן, כמובן, היופי בסימולציה זה שאתם משחקים את הטבע או את אלוהים, מה שאתם תרצו, אתם מכניסים את הפרמטרים, אתם יודעים האם הכנסתם איתם או לא הכנסתם איתם, אוקיי? כשאתם מקבלים עכשיו מדגם מהטבע, אתם לא יודעים מה יש בטבע. אתם תעשו את הסטטיסטיקה ותחשבו איזשהו p-value, הדבר הכי שתוכלו להגיד זה מה ההסתברות להפריך את הנחת האפס, להפריך את ההנחה שאין איתם, כלומר, מה ההסתברות שיש איתם. אבל בהכרח שה-p-value שלך פה גדול, זה אחד פחות זה, מה? בהכרח אבל בסימולציה כזאת שה-p-value שאתה מקבל הוא גדול, אז המקדם הוא קטן? כן, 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 אבל זה קשור גם ל-n, כן? ככל שהמדגם יותר גדול, אוקיי? ככל שהמדגם יותר גדול, אז תזכרו ההתפלגות של מקדם המטעם סביבה 0 תהיה יותר קטנה, כן? אז יש לי עכשיו פה 1,000 נקודות, אז אתם תקבלו מקדמי מטעם שהם הרבה יותר קרובים ל-0, כי ההסתברות לקבל מקדם מטעם שהוא רחוק מה-0 הוא הרבה יותר קטן, כי ההתפלגות שלו היא להיות נהיית יותר מצומצם סביבה 0, ובדרך כלל אתם תקבלו p-value שהוא די נורמלי, איזשהו מספר אקראי בין 0 ל-1, אוקיי? הנה, כן, נראה שאין מטעם, אבל הוא אומר, תראו, יש... לא הבנתי אז למה אתה אמור להתייחס, כאילו, את אותם נתונים כמה פעמים, מקבל... זה לא אותם נתונים, זה לא, כל פעם אני דוגם מדגם אחר, אני כל פעם דוגם, יש לי איזושהי התפלגות... שינית פה משהו? לא שיניתי את ההתפלגות, אבל הדגימה היא אקראית, אני דוגם באופן אקראי, תסתכלי שכל פעם המספרים משתנים בגרף, זה לא אותם מספרים. תתחיל המדגם שלנו. הפונקציה הזאת MVN RND זה שליפה של זוגות של מספרים אקראיים מתוך התפלגות רב-ממדית נורמלית, מתוך גאוסיאן רב-ממדי. אני הגדרתי אותו להיות דו-ממדי על ידי זה שהכנסתי בינורמל, בגלל שהכנסתי פה שני משתנים x ו-y ויצרתי קוואלנס מטריקס מפלצת שונות משותפת של 2 על 2, אז מה שהוא מחזיר לי, ה-MVN RND, הוא מחזיר לי שני וקטורים, את המספרים האקראיים ב-x ואת המספרים האקראיים ב-y, לפי כמה שביקשתי ממנו, במקרה הזה 1,000. אם תעשה את אותו מדגם. אוקיי, עכשיו אני אעשה עם איתם, בסדר? בואו נכניס עם איתם, כדי שתראו איך נראה עם איתם. אז הכנסתי מקדם איתם 0.9, אתם רואים אותו בעין, אוקיי? הוא גם לך שם p-value של 0. יפה. זה אומר שזה בטוח כן, אז p-value של 0 זה אומר שזה מתחת ל-precision שלו. זה לא משהו בטוח? זאת אומרת שזה בטוח חד משמעית, קטן, טוב פה קצת הגזמתי, אני יכול אפילו עם מספר מדידות קטן, וזה היופי בזה, גם כשיש לי פה מספר מדידות קטן, יש לי מדגם רק של 10, אז טוב, אני מקבל מקדם מטעם, אוקיי? שימו לב שבמקרה הזה ספירמן הוא קצת יותר זהיר מפילסון. פילסון אומר, תשמע, בהסתברות של 10 במינוס 6, כן, או בהסתברות של 10 במינוס 6 אין מטעם. זאת אומרת שבהסתברות של 1 פחות 10 במינוס 6, או של כמעט 100% יש מטעם. ספירמן הוא קצת יותר זהיר, הוא אומר, שמע, אני לא יודע, אולי המספר הזה הוא סך הכל ערך חריג, וזה מדגם קטן, אז נראה שיש מטעם, אבל בהסתברות יותר נמוכה. אוקיי, בהסתברות של 0.998, 99.8%. אוקיי? עכשיו, אני רק רוצה לראות לכם איך זה מחושב, זה הדבר החשוב. בסופו של דבר, כשאתם מחשבים מקדם מטעם, בין שני מספרים, כל מה שאתם עושים זה להריץ את הפונקציה core. אוקיי? הפונקציה core בין שני וקטורים של מספרים באותו אורך, שני הוקטורים כוללים באותו אורך, זה פונקציה שמחשבת את מקדם המטעם. באוטפוט הראשון היא מחזירה לכם את מקדם המטעם, מספר בין מינוס 1 ל-1, באוטפוט השני
היא מחזירה לכם את ה-p-value. וה-p-value שמטלב מחשב, הוא לא ה-p-value תחת ההתפלגות הנורמלית, אלא הוא ה-p-value תחת התפלגות t. הדיפולט במטלב זאת התפלגות t, המתאימה, הוא עושה את ההחלפת משתנה להתפלגות t, ומחשב את ה-p-value של ה-t המתאים למקדם המתאם שהוא חישב, שזה מהסיבה הפשוטה שה-t של סטודנט t הוא טוב למספרים קטנים, מצד שני, מה שוויליאם גוזט הראה, שבמדגם גדול, ככל שהמדגם יותר גדול, אז התפלגות t שואפת להתפלגות הנורמלית. אז מצד אחד זה לא מניח התפלגות נורמלית, אז זה טוב גם למספרים קטנים, אבל מצד שני, במספרים גדולים, זה שואף להתפלגות נורמלית. אוקיי? ופירסון וספירמן זה שני סוגי מקדמי המתאם. פירסון זה הלא עמיד, וספירמן זה העמיד. הפונקציה תעבוד גם אם אתם לא תקראו, לא תוסיפו את הטייפ הזה, כן? אם לא תוסיפו את הטייפ, אני חושב שהדיפולט הוא פירסון. אז עכשיו כשנריץ את זה, שניהם ייתנו לדעתי את אותו מספר. בואו נעשה את זה רגע. כן. עכשיו שניהם הם כאילו פירסון. זאת אומרת, הדיפולט במטלב הוא פירסון, הוא לא ספירמן. אני תמיד ממליץ לכם לעבוד דווקא עם ספירמן. כי גם אם יש לכם ערכים חריגים, ובואו נכניס באמת ערכים חריגים, ספירמן פחות מתרגש מהם. אז בואו רגע נוציא את מקדם המתאם, בואו ניקח התפלגות, ניקח הפעם מספר מספיק גדול של מדידות, איזה 100 מדידות, אבל עכשיו נכניס כמה ערכים חריגים, נגיד 7 מתוכם הם ערכים חריגים, אוקיי? אין מתאם, בטבע אין מתאם עכשיו, ואני עכשיו, אבל כן הכנסתי ערכים חריגים, בואו נריץ את זה, בואו נראה איך זה נראה, אוקיי? אז הנה ההתפלגות שלי כאן, תוחלת של x זה 0, תוחלת של y זה 2, אבל תשימו לב איזה 7 נקודות קפצו לי פה הצידה, הנה החריגות, 3 סיגמה, אולי גם זאת, אני לא יודע איזה מהם, אבל נראה לי שזה ה7 האלה. אוקיי, אז כמובן שיראה כאילו יש מתאם, נכון? למה יראה כאילו יש מתאם? כי כן, זה נראה שיש מתאם, נכון? אנחנו לא יודעים שאלה ערכים חריגים. בואו נראה מה מקדמי המתאם אומרים. אז מקדמי המתאם אומרים, באמת יש, כן, נראה שיש מתאם, אבל תשימו לב ספירמן הוא יותר זהיר. הוא אומר, תשמע, ההסתברות שיש מתאם, סליחה, ההסתברות שאין מתאם היא 1.2%, או ההסתברות שיש מתאם זה המשלים שלו, זה 98.8%. פירסון אומר, תשמע, בהסתברות של 99.9%, או אפילו יותר מזה, 99.98% יש מתאם. אבל אתם יודעים שבאמת המתאם הזה, אין מתאם, המתאם הזה נוצר כתוצאה משבעה ערכים חריגים. אוקיי? לכן אני ממליץ תמיד להשתמש במקדם מתאם ספירמן. הוא יותר עמיד לערכים חריגים, הוא הופך אתכם, אם תרצו, למדענים יותר זהירים. הם קצת יותר זהירים בלהכריז הכרזות, לצאת בהצהרות בומבסטיות. יש מתאם בין עישון למשקל, אוקיי? למשקל יתר. אז אם יש לי ערכים חריגים כביכול, אבל הם באותו מיקום, אז הם חזקים וזה... נכון. כן. אפילו ערך חריג אחד, וזה מה שראה בפירסון, אפילו ערך חריג אחד, אבל שהוא מאוד חריג, ימשוך לי את כל מקדם המתאם, כן, הנה הוא פה, תשימו לב, כבר בעין נראה, אוקיי, זה ערך חריג, צריך לבדוק מה קרה עם נקודת המדידה הזאת, אולי היא באה בכלל מהתפלגות אחרת, אבל מקדם המתאם של פירסון הוא עיוור לדבר הזה, זאת אומרת, יש פה מקדם מתאם של 0.3 בהסתברות של 99.8%, אוקיי, או כמעט לזה. ספירמן יותר זהיר, הוא אומר, אולי 70% הסתברות שיש פה מתאם, לא יותר מזה. Okay, כי זה בסך הכל ערך אחד שקפץ לשני, כי מבחינתו תזכרו שספירמן הוא בסך הכל סופר את המיקום בווקטור המסודר. אז במיקום בווקטור המסודר, באותם 100 נקודות, זה פשוט עוד מספר, זה המספר שעומד בקצה. כן, הוא עומד בקצה בשני, גם ב-X וגם ב-Y.
אבל הוא עיוור לערך המספרי שלו. מבחינתו זה כל המספרים מסוים, זה פשוט מספר 100-100. אוקיי, אז זה עוד אחד שמתאים, 100 מתאים עם 100 ב-X וב-Y, אבל זה רק אחד. אוקיי? אז בגלל זה, אם משהו, אם הראיתם שיש מקדם איתם בספירמן, כלומר ה-P-value של מקדם ספירמן הוא קטן נגיד מ-8, קטן מ-1%, זאת אומרת בהצטברות של מעל 99% יש איתם, אם הראיתם את זה בספירמן, בוודאות זה נכון גם בפירס. אוקיי? אז ספירמן הוא יותר זהיר ולכן יותר עמיד, יותר רובסטי. זה כבר להשתמש בפירסון? אבל רק אם אתם בטוחים שאתם דוגמים מתוך התפלגות נורמלית. או בי נורמלית, רק אם אתם בטוחים ב100% שההתפלגות היא בי נורמלית. כן, אני הוספתי לכם פה גם למטה, גם את רק להראות לכם שאכן באמת, אם חושבת התפלגות בי נורמלית, אז הראיתי לכם חישוב ישיר מתוך התפלגות בי נורמלית, עם ה-error function, אבל זה סתם. אתם לא באמת צריכים את זה כי הפונקציה core מחשבת לכם את מקדמי המטען, ואת ה-P-value. בסדר? אז שבוע הבא אנחנו נעבור לפרק המדהים של שגיאות מדידה. רציתי לדבר על שגיאות מדידה, אז אני מאוד ממליץ לקרוא לשבוע הבא, לקרוא את פרק 4 בברלו. כן, לא בזמרת רציפית, בברלו. אזכיר לכם את זה ביניהם. טוב, עכשיו כדאי לצאת לפני שחופשים את הקמפוס. תכלס. כן, ביי ביי.